בשלישי נפגשו בכירי האוצר עם נציגי סוכנות הדירוג מודי'ס כדי לקבל תמונת מצב על הכלכלה הישראלית. כלומר, לתת אותה למודי'ס. מודי'ס צפויה לפרסם בקרוב דוח מיוחד על ישראל, וכדי לספר לנו מה יהיה בדוח ולאן זה הולך, נמצא איתנו כאן ניסן אברהם, כלכלן בכיר בפורום קהלת. מה העניינים? בסדר, מה שלומך? אני בסדר, איך אתה? מעולה. אני שמח שאתה באת לפה היום. היו חששות, אבל הכל בשליטה. אוקיי, אז יום שלישי, נציגי האוצר נפגשים עם מודי'ס. אני מדמיין איך זה עבד. מודי'ס באים ככה. ונציגי האוצר באים כזה... נכון? זה בערך היה ככה? הנה, תראו רק גירעון של 6%, אז... כן, בואו נסביר שנייה איך זה עובד, אוקיי? דירוג אשראי של מדינה זה ציון ליכולת שלה לשרת את החובות שלה. כמה היא תעמוד בהחזרים. יש חברות דירוג, יש שלוש חברות גדולות, ומודי'ס היא אחת מהן, ומודי'ס מסתכלת מהצד, רואה את מצב הכלכלה, ונותנת ציון דירוג. הדירוג של ישראל היום הוא סבבה, סבבה לגמרי, ואז מודי'ס מדי פעם מפרסמת הודעות בסגנון מה הצפי שלה שיהיה הדירוג בהמשך, וזה יכולה לתת אזהרה וכאלה וזה, וגם להוריד את הדירוג עצמו. כמות נוטשים כזאת או אחרת. עכשיו, הדירוג החוב הזה, איך הוא משפיע עלינו? אז דירוג החוב הזה הוא משפיע על משקי הבית בכמה צורות. שאחד מחברות הדירוג מחליטה להוריד את דירוג האשראי לישראל, אז דבר ראשון, אנחנו רואים שיש איזשהו הסתה מסוימת של השקעות, השקעות של משקיעים זרים לוקחים את הכסף שלהם למדינה אחרת, כי הם רואים בישראל כמדינה יותר מסוכנת להשקיע בה, זה משהו שגם ראינו את זה בחודשים האחרונים, זאת אומרת, התנודתיות הזאת בדולר, זה הגיע בגלל משקיעים זרים, לא בגלל השוק המקומי, לא בגלל המוסדיים ולא בגלל הסקטור העסקי. כן, אבל משקיעים זרים לא כזה אומרים, בסדר, הורידו נוטש וזה, זה ישראל עדיין, כלכלה טובה, מצב מקרו טוב. למה זה כזה מרתיע אותם? אז זהו, אז המשקיעים גם מסתכלים קדימה. הם אומרים, טוב, מה יהיה ב-25, מה יהיה ב-26, איזה אופק יש, האם יש דברים על השולחן שהממשלה למשל רוצה לקדם, מה יהיה הצמיחה בהמשך, וכל ההיבטים האלה, בתקציב זה לא בא לידי ביטוי. זאת אומרת, אם אתה מסתכל למשל על התקציב, אז יש כאן יעד גירעון מאוד גבוה, אין איזשהו רפורמות רציניות על השולחן. בואו נסביר, הממשלה עכשיו במצב של גירעון, אוקיי, שרק גירעון זה השינוי השנתי בחוב, והגירעון שבמצב נורמלי אמור להיות 3% מהתוצר הלאומי, אז עכשיו מדברים על 6.5%? כן, 6.6. היסטורית, הגירעון בישראל עמד סביב בין 2-3%. אבל זה חד פעמי. זה חד פעמי. מה שקרה פה זה בגלל שיש את בגלל המלחמה, אז כל העלויות של המלחמה עומדות סביב 220 מיליארד שקל בסך הכל, שזאת אומרת, זה מדובר כבר בסכום רציני. אבל יש כאן עוד כמה גורמים. אני אתן לך דוגמה, מערכת הביטחון לצורך העניין מאוד רוצה להגדיל באופן עקבי כל שנה התקציב. כן, את התקציב שלה. אז המשמעות של זה, שהגירעון המבני, זאת אומרת, הגירעון שאתה מתחיל את השנה ואתה שואל את עצמך מה יהיה הגירעון, השיעור יהיה גבוה יחסית לשנים הקודמות. זה יגרום לכך שבשנים הקרובות גם נצטרך לעלות עוד עלות מיסים או לקצץ בצד ההוצאה. אז כלומר, גם כשמסתכלים על העתיד, אז אתה... יש כאן איזשהו... לא יותר מדי אופטימיות. אוקיי. עכשיו אמרת שההורדת דירוג הזאת יכולה להשפיע על משקי הבית, אבל דיברת על משקיעים זרים שמושכים את הכסף. אז, איך זה משפיע על משקי הבית? אז ברגע שמשקיעים זרים מוציאים את הכסף שלהם, הביקוש לשקל יורד, אז אנחנו רואים שיש היחלשות של השקל, והיחלשות של השקל משפיעה באופן ישיר על האינפלציה. אם אני מסתכל על מדד המחירים לצרכן, אז אתה רואה שבאופן ישיר זה משפיע כמעט שליש ממדד המחירים לצרכן. בוא נסביר שנייה, ננגיש את זה, כי בעצם כשמשקיעים זרים מושכים מפה את הכסף, מה זה אומר? הם בתכלס באו לכאן עם דולרים, נגיד. ואז הם לקחו את הדולרים שלהם לפה, המירו לשקלים, ואז השקיעו. עכשיו, כשהם עושים את הפעולה ההפוכה, זה אומר למכור את ההשקעות שלהם, יש להם שקלים. מוכרים את השקלים, ממירים בדולרים, וכשאתה מוכר השקלים, זה לוחץ את שער השקל נמוך יותר. זאת אומרת, השקל נחלש מול הדולר, ואתה אומר שברגע שזה קורה, אנחנו ארץ שמייבאת מוצרים, אז ברגע שהשקל חלש, אז יותר יקר לייבא מחול. כן. אז אם למשל, אני
רק כדי להבין את מידת ההשפעה, אז החלשות של השקל ב-10% הוא משפיע על מדד המחירים ב-2.6%. זאת אומרת, אז אתה תראה שיש עליות נורא משמעותיות במחירים. זה מעט את קצב האינפלציה, וברגע שזה מעט את קצב האינפלציה, אז גם זה בא לידי ביטוי גם בריבית. מעיץ את קצב האינפלציה, סליחה. אז אתה רואה שגם הבנק ישראל יצריך להגיב לזה גם מבחינת הריבית. לצורך העניין, בנק ישראל חוזה ששנה קדימה הריבית בישראל תראה סביב 3.7.5% או 3.75% או סביב 4%, אז הוא צריך להוריד את קצב הריבית בצורה מתונה יותר. וזה כמובן יבוא ליד הביטוי בכך שהמשכנתאות למשקי בית עדיין גבדות יחסית. אז בעצם אתה אומר, אם משקיעים זרים מושכים את הכסף, יש לנו בעצם פיחות בערך השקל, ואז בעצם זה גורם לכך שהאינפלציה גבוהה יותר, ואם הנגיד רצה להוריד ריבית, הוא לא יוכל להוריד ריבית, כי כשיש אינפלציה צריכים להעלות ריבית. עכשיו, הוא כבר התחיל להוריד ריבית בגלל המלחמה, כי זה מעט את הכלכלה, כן. אז בטח הדבר הזה גם יהיו השפעות על הצמיחה. כן, אז כמובן, אז גם מבחינת הצמיחה, ברגע שהריבית היא יחסית גבוהה, אז רמת הביקושים, הצליחה תהיה יחסית נמוכה, כי לא כזה משתלם לקחת הלוואות, או אפילו נסתכל גם על משקי הבית במובן הזה ש הנטל חובות שהממשלה לוקחת כדי לממן את הגירעון, הוא גבוה יחסי. זאת אומרת, אם בשנת 2022 זה עמד על 42 מיליארד, אז זה יגדל גם עוד בלי קשר להוצאות הממשלה. אז אם אתה מסתכל על פר משק בית, כמה הוא צריך לשלם במשך שנה רק על הריבית, זאת אומרת, לא על איזשהו שירותים ציבוריים שהוא מקבל, או על גורמים אחרים, הנטל הזה ילך ויגדל. אתה תצליח, המשקי הבית תצליחו לשלם הרבה יותר מיסים, או שהממשלה תצליח לקצץ בשירות לאזרח. שזה דבר רע? לא בכך. זאת אומרת, אם היה כאן איזה עניין של התייעלות, אז האזרח כנראה לא היה מרגיש שזה יותר מדי, אבל בדרך כלל קיצוצים הם קיצוצים מוכבים. זאת אומרת, לא, אני שואל בכוונה שזה דבר רע, כי כל אדם סביר ישמע ויגיד, בטח שזה דבר רע שמקצצים לי בשירותים, אבל אתה יודע, אני תמיד יכול לשאול את עצמי, יש הרבה חוסר יעילות במגזר הציבורי, ולכן זה שמקצצים בתקנים מיותרים זה דבר חיובי, אבל מה שאתה אומר בעצם, שבדרך כלל הוא קיצוץ רוחבי, כלומר, הם פשוט מורידים תקציבים לכל משרד, אז אם יש תקציבים שהם כן רצויים, גם בהם יקצצו. כן. זאת אומרת, אם באמת היו עושים התייעלות, שזה רפורמה מאוד נחוצה, למשל, בעניין הזה של לטפל בעניין של הגביעות שלה במגזר הציבורי, שככה יהיה אפשר להעביר עובד ממשרד למשרד ולשפר שם את היעילות, אז זה אפילו היה גם מאיץ לאינפלציה, זה היה משהו שתומך בצמיחה. אז זה משהו שנורא חשוב. אבל זה כנראה לא יהיה, כי בדרך כלל יש קיצוצים מוכבים ופוגעים גם בדברים יחסית נחוצים. אוקיי, אני אתן לך עכשיו אתגר. אתה שר האוצר, אוקיי? אתה יודע מה? מישהו יותר חשוב, הממונה על אגף התקציבים. ואתה יכול לקצץ מה שבא לך מאיפה שבא לך. אז אני הייתי מבטל הטבות מס, אני יכול לתת לך כמה דוגמאות שאתה תבין את גודל העיוות שלנו, את גודל העיוות, לדוגמה פירות וירקות. פטור ממע"מ על פירות וירקות. עכשיו אם תגיד שצריך לבטל את זה, אז אוי אוי אוי, המחירים יעלו והכל. אבל אם נסתכל על זה, לצורך העניין, אני מסתכל על כמה, אני הסתכלתי על כמה כל עשירון מקבל בגלל ההטבה הזאת. ואני בודק, אוקיי, זה בערך 5 מיליארד, ואני לוקח את החמישה מיליארד הזה, ואני נותן את זה לכל משק בית כקצבה. ואני בודק האם החלשים בחברה, איפה הם היו מקבלים יותר. אז החלשים בחברה היו מקבלים יותר אם הייתי נותן להם קצבה בצורה ישירה, מאשר דרך הסבסוד של הפטור ממעם על פרקות. למה באמת אחת. יש את הפטור ממעם הזה? למה זה הגיוני? כי זה בריא יותר? זה משתי סיבות. אחד, כדי לתמוך בחקלאים, שזה צורה נורא אגומה, וגם לתמוך שמשקי בית חלשים יצריכו יותר פירות ורקות. אבל באופן מוזר, אגב, שמתי לב שתמיד המוצרים המפוקחים זה מוצרים הכי לא בריאים. נכון. וגם הם נורא יקרים בהשוואה בינלאומית, כי זה מייצר חוסר יעילות. אוקיי, אז יש לנו את הביטול פטור ממע"מ על פירות וירקות, מה עוד? הפטור מאילת. זאת אומרת, אם המדינה אילת לא משלמת מע"מ. כן, יש את הפטור ממע"מ על באילת, שזה גם יוצר חוסר יעילות. אם הממשלה רוצה לתמוך באילת, כי מכל מיני סיבות חברתיות,
אז אם הייתה לוקחת מקופת האוצר והייתה מסבסדת את אילת בצורה ישירה, זה היה הרבה יותר יעיל והיה חוסך יותר כסף. לי היה רעיון גדול לגבי אילת. אפשר לקחת את אילת, לשים אותה על מסילת רכבת שהולכת מדן ועד אילת, ואילת נוסעת לאורך ישראל, וכל אחד נגיד יכול, אני בנתניה, אני עולה על אילת, נוסע איתה, ואז חוזר לנתניה, ולא צריך לנסוע עד אילת. אבל זה עוד חזון למועד. כיף שאתה בא.